ברוכים הבאים חברים. בסרטון של היום אתם תגלו סודות שאתם לא חשבתם שתגלו. אנחנו נדבר על משחק מטורף ואנחנו נבין את המורכבות מאחוריו. מה שכן, הסרטון הזה הוא לסאבים. האם אתם סאבים של הערוץ? תבחרו אחת מהאופציות. נהדר. אז בואו נמשיך. היי חברים, כאן מר שיבולת עם ארי מעורך המוכשר. אז היום אנחנו עושים משהו מאוד מיוחד בערוץ. בגדול, תמיד אנחנו כבר דיברנו על משחקים, על הסיפור מאחורי משחקים ועל הסיפור של משחקים. בסדרה הזאת אני רוצה לנתח את אחד מהמשחקים החדשים שיצאו לשוק. אני רוצה להסביר לכם מה מגניב בו, מה לא טוב בו, להסביר קצת יותר על הסיפור ולהיכנס אליו סופר עמוק. אז הנה כל מה שאנחנו צריכים לדעת על קאט הכבשה. רגע, עצור, שנייה אחת. הסרטון הזה לקח הרבה מאוד זמן מבחינת תסריט שאני כתבתי, עריכה הולכת להיות פה הרבה מאוד עבודה, אז אני ממש אשמח אם תוכלו לעזור לי ולהגיע למטרת לייקים. מטרת הלייקים של הסרטון הזה תהיה 10,000 לייקים, אז אני בטוח שאתם יכולים לעשות את זה, ותכתבו לי למטה אם אתם אוהבים את הסדרה הזאת ואיזה עוד משחקים אתם רוצים שנעשה לה בדיוק את אותו דבר. אז זהו, אם אתם סיימתם בואו נתחיל. Cult of the Lamb או קאט הכבשה הוא משחק מסטודיו בשם מפלצת גדולה מאוד. כן? אני נשבע, זה השם של הסטודיו, אני לא ממציא את זה. המשחק הזה הוא משחק מקסים על חברות, על בנייה, על מסע שכולנו עוברים. משחק שבאופי שלו מאוד מזכיר משחקים כמו סטארדיו ואלי, אנימל קרוסינג, שצריך לבנות ולהתקדם עם הכפר שלנו. כן, והוא גם משחק על קאט צמאי הדם עם פולחן אנושי שמנסה להשתלט על העולם. טוב, זה היה משפט מאוד מוזר שאני לא ציפיתי שאני אגיד בדיוק אחרי סטארדיו ואלי וזה, אבל בואו נחזור קצת לתחילת הסיפור. מבחינת הסיפור, המשחק מתחיל בדרך מאוד מגניבה. אנחנו כבשה. בתור כבשה אנחנו נבחרנו להיות קורבן אנושי לאלים הרעים המקומיים. אבל יש פה טוויסט. ולא, הטוויסט זה לא שלא הורגים אותנו, כי את זה כבר ראינו במשחקים אחרים כמו סקיירים, שבאים להרוג אותנו, ואז האיש הרע של המשחק בא ומציל אותנו בשביל שאנחנו אחרי 60 ומשהו שעות של משחק נבוא ונהרוג אותו. אלדוי, אם הוא לא היה מציל אותנו, הוא לא היה מת. איזה אפס. אז לא, זה לא הטוויסט, אנחנו מתים, אנחנו כבשה שהורגים אותה. אבל הטוויסט פה הוא שכשאנחנו מתים אנחנו מגיעים אל השאול, או אל משהו אחר. אנחנו מגיעים אל דמות מסתורית שהיא כמו השטן, שבגדול קוראים לה האחד שמחכה. הוא סוג של כבשה או זאב, אני לא כל כך הבנתי מה הוא, אבל הוא כן נותן לנו הזדמנות לחזור לחיים ולא למות. אבל יש לנו תנאי אחד, עסקה עם השטן, למה שלא יהיה תנאים? אנחנו צריכים ליצור קאט בשמו, לגייס עוקבים ולנסות להרוג את כל שאר האלים המקומיים, אלה הם הקריבו אותנו. הבחירה שלנו די פשוטה, כי אנחנו יכולים או להסכים, או מאוד להסכים. וככה מתחיל המשחק שאנחנו חוזרים לחיים מלאים בזעם, עם כתר קטן על הראש, שבעצם עוזר לנו לתקשר עם האחד שמחכה, ועוזר לנו להרוג אויבים ולשלוט ביד ברזל על הקאט החדשה שלנו. מסתבר שהשטן הזה בשלשלאות והוא לא יכול לזוז. הוא קלו על ידי 4 שדים מרכזיים שקלו אותו, בלי היכולת לצאת. וזה למה הוא צריך את עזרתנו. השדים הם לש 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 הקט קלמר ושמורה, שכל אחד מהם הוא רפרנס למיתולוגיה אחרת. לשי הוא חלק מהפולקלור הסלאבי, הוא בעצם רוח ששולטת על כל היערות. הקט זאת אלת הפוריות המצרית, אחת מהאלים החזקות בפנתיאון המצרי. ויש גם את שמורה וקלמר שהם עכביש וקלמרי. טוב, לא בהכל חייב להיות משמעות, אבל במה כן יש משמעות? בגלל שמדובר פה ב4 אנשים שלכדו את השטן, ומאחורי כל 4 השדים האלה יש בעצם אלמנט מסוים בדרך לחימה שלהם, יש פה סמליות מאוד גדולה למשהו מהברית החדשה בשם The Four Horsemen of the Apocalypse. או בעברית, 4 רוכבי אבדון. זה לא נשמע טוב בעברית, מה אני אעשה? זה לא נשמע טוב בעברית. ה-Four Horsemen of the Apocalypse. יש לנו את Pestilence, יש לנו את War, יש לנו את Famine, ויש לנו את Death. קלמר הוא קלמרי גדול, אבל הוא מרעיל אותנו. ולכן, במטאפורה הזאת הוא Pestilence, שזה בעצם מגפה, כמו הקורונה. מה? Too soon? הקט הוא הרוכב של פאמין, שזה בעצם רעב, כי אחד מהיכולות שלו במסעות שלנו נגדו הוא שהוא גורם לקאט שלנו לקבוע ברעב. ושמורה הוא הרוכב של וור, או מלחמה, כי בגדול היכולת המיוחדת שלו זה לגרום לנו להילחם במאמינים שלנו. כלומר, לזמן אותם בשביל שאנחנו נריב איתם. אז מהו לשי, אתם שואלים? 4 רוכבים, אז לפי שיטת השלילה, הוא בגדול מוות, כי זה היחיד שנשאר. אבל אני חושב שהם די דילגו על הרפרנס הזה בגלל שלשי הוא רפרנס למשחק אחר לגמרי. משחק פסיכי
בשם Inscription. Inscription זה משחק שפובלש על ידי אותם יוצרים, ובגדול לשי במשחק סופר דומה לדמות אחרת מהמשחק Inscription שקוראים לה לשי. הם באמת דומים בקטע אחר, כנראה שזה סוג של רפרנס. לשי במשחק ההוא הוא דמות קריטית, וגם למשחק הזה יש סיפור מטורף שאני אשמח להגיע אליו. אז שוב, אם נגיע בסרטון הזה למטרת הלייקים, 10,000 לייקים, אני אעשה גם על המשחק Inscription, כי באמת משחק מדהים. אז זהו חברים, דיברנו על הסיפור, בואו נתמקד חזרה אל הגיימפליי. מבחינת משחק, המשחק מחולק לשני חלקים עיקריים, שזה בעצם שני גיימפליי לופים שהם ראשיים והם שונים אחד מן השני, שזה מאוד מוזר וזה משהו שאני לא ראיתי ביותר מדי משחקים. בגדול הגיימפליי לופים האלה נראים כאילו הם לא אמורים לעבוד אחד עם השני, אבל הם עובדים ביחד בצורה היסטרית. החלק הראשון במשחק הוא משחק בנייה מאוד דומה לאנימל קרוסינג. יש לנו שטח מסוים שקיבלנו, אנחנו צריכים לבנות שם מבנים מסוימים שיעזרו לנו להתקדם בו. בין אם זה חווה שעוזרת לנו לגדל אוכל שאנחנו נוכל לבשל לעוקבים שלנו, מיטות שהם יוכלו לישון ולא יהיו עצבניים, מזבחים שהם יוכלו להתפלל בהם, או אפילו שירותים בשביל שהם לא יחרבנו על הרצפה. נשבע לכם, אני בחיים לא ניקיתי כל כך הרבה קאקי מהרצפה כמו במשחק הזה. אני לא חשבתי שבמשחק שאני צריך להרוג את השטן או לבנות עיר, אני אבלה כל כך הרבה זמן בלאסוף קאקי מהרצפה. אז ככה, המטרה בגיימפליי לופ הזה היא לעזור לנו כמה שיותר להיכנס למסעות שלנו יותר חזקים. אפשר להקריב את העוקבים שלנו בשביל באפים לנשק, אפשר להפוך אותם לשדים שיעזרו לנו במסע הבא, אפשר לקלוב ולהשתלט על עוקבים מרדניים שמנסים לגרום לאנשים האחרים לצאת נגדנו, והעומק שיש בחלק הזה הוא סופר מעניין. אחד מהפיצ'רים הכי מגניבים בגיימפליי לופ הזה ספציפית זה בעצם בית המקדש. בית המקדש הוא בית מקדש שאנחנו בונים, שאנחנו יכולים פעם ביום להתפלל שם. התפילה היא שוב אחד מהמכניקות שגורמות לנו להיות יותר חזקים. עוד משהו שאפשר לעשות בבית המקדש הוא פולחנים. הפולחנים יכולים לעזור לנו בין אם זה לגרום לעוקבים שלנו להיות יותר אדוקים, לגרום לנשקים להיות יותר חזקים, לגרום לזה שהעוקבים שלנו לא ילכו לישון בלילה ואז הם יעשו תפוקה יותר טובה. והחלק ההזוי זה שהחיות החמודות האלה ותקסים של הקרבות אנושיות איכשהו הולך ביחד. אני לא יודע למה, זה מאוד מתחבר. אני מקווה שזה לא רק אני. תגידו לי בבקשה שזה לא רק אני. מבחינת עוד עומק לחלק הזה של המשחק, כשאנחנו לא בתוך הרנים, יש לנו עוד מקומות להגיע אליהם, שאנחנו מגיעים אליהם דרך המפה, שלאט לאט מתגלה אליהם. יש שם מקום שיש בו משחק קוביות עם הימורים, כי איך אפשר לעשות גיימינג בלי הימורים? אפשר לעשות גיימינג בלי הימורים? אפשר? ויש עוד כמה מקומות עם סיפורים קטנים משל עצמם שעוזרים לנו להתקדם א' בחווה המקסימה שלנו וב' גם בסיפור. אפשר לדוג אפגריידים ליד הנמל, ליד המגדלור, אפשר ללכת ליער לדבר עם איש פטריה שיעזור לנו לקבל טקס פטריות בתוך הבית מקדש, שזה בעצם פטריות הזיה שעוזרות לנו להפנט את המאמינים שלנו. שוב, אני לא מאמין שזה משפט שאמרתי על משחק שנראה ככה. המשחק הזה נראה כאילו Animal Crossing 5. אין שום סיבה שאני אגיד את המשפט הזה, אבל זה עובד טוב. עכשיו, הגיימפליי לופ המשני, שהוא בעצם הראשי, מאוד תלוי איך אתם מסתכלים על זה ולאיזה חלק אתם מתחברים במשחק, הוא סטייל רוגלייט. אזעקה, הגיע הזמן ללמד אנשים משהו. כן, אני אמרתי רוגלייט ולא רוגלייק, כי יש הבדל ביניהם. בגדול, ההגדרה חצויה. יש חצי שאומרים שרוג לייק זה בעצם משחק על בסיס תורות, כי המשחק רוג המקורי בעצם היה על בסיס תורות, ורוג לייק זה כל המשחקים האחרים שהם לא על בסיס תורות. והחצי הזה הוא החצי שטועה, כי הוא טועה, הוא גם טעות. לפי דעתי ולדעת בחצי מהאינטרנט, ההבדל בין רוג לייק ורוג לייט הוא הבדל די פשוט, והוא בפרוגרשן של המשחק. פעם כל משחק היה חייב להיות על פי תורות, כי מן הסתם זה הטכנולוגיה שהייתה לנו. אז זה לא הגיוני לבוא ולהגיד שכל מה שלייק זה בגלל שזה תורות, כי זה לא היה בחירה ארטיסטית, זה היה המגבלות שלנו. היום זה לא המצב, אז קצת טיפשי להגדיר ככה את הג'אנרים האלה. מבחינתי רוג לייק הם משחקים שכוללים גיימפליי לופ של חדרים משתנים, שכל רן אתם מתחילים בו אותו דבר. משחקים כמו Binding of Isaac לדוגמה, שאם אתם ממשיכים בסיפור, הדבר היחידי שמשתפר זה לא הציוד שלכם, זה רק המכניקות שלכם והידע שיש לכם. הבאפים שלכם לא נשמרים איתכם, ואתם מתחילים כל רן באופן נקי כמו הרן הקודם. ברוג לייט אתם כן שומרים בין הסיבובים את העדכונים והשדרוגים שלכם. המשחקים האלה הם משחקים כמו רוג לגסי או אנדרמיין, זה משחקים שכל שלב שאתם מסיימים אתם משדרגים קצת את הדמות שלכם,
וככה אתם חוזרים למשחק יותר חזקים. עכשיו כשסיימנו את ההסבר הזה, שאני בטוח שחלק מכם מאוד הצבנתי אותו וחלק מכם פשוט מסכימים איתי, אז כן, אתם החברה הטובים. אפשר לחזור לקאט הכבשה. בוא נה, קאט הכבשה זה אחלה שם. עכשיו אני אקרא לזה קאט הכבשה, אני לא אקרא לזה Call of the Lamp. אז בקאט הכבשה, הגיימפליי לופ הוא כן שומר את השדרוגים שם. הרנים שלנו מחלקים לארבעה חלקים מרכזיים, שזה בעצם אחד לכל אחד מהשדים המרכזיים שדיברנו עליהם. יש לנו את החלק של לשי, שזה בעצם יער. יש לנו את החלק של קלמר, שזה בעצם סוג של מתחת למים כזה. מבחינת הארט, המוזיקה, האסתטיקה, הכל מתאים בול. גם המוזיקה בתוך החווה, גם המוזיקה בתוך הרנים, הכל מרגיש דינמי, מרגיש שזה מאותו עולם, ומרגיש פשוט פרפקט. מבחינת כמות נשקים וכמות מתקפות וסוג המשחק, אני יודע, זה לא ממש מדהים. מבחינת תזוזה, אפשר לזוז מכיוון לכיוון, אפשר להתחמק עם סיבוב, וזהו בגדול. ודרך אגב גם ההתחמקות נותנת לכם אינווינסיבל לקצת יותר מדי זמן לפי דעתי, אבל זהו בערך. מבחינת נשקים יש לכם נשק אחד מיוחד ונשק אחד רגיל בכל רן. אפשר מדי פעם לשדרג אותם ולהחליף ביניהם, אבל אין משהו יותר מדי מיוחד. יש אפגרידים שפעם בה אתם נתקלים בחדר שהוא חדר עם קלפי טארוט, ששוב פעם מתאים בדיוק לאווירה של המשחק. הקלפים האלה נותנים לכם בונוס לסיבוב הנוכחי שאתם נמצאים בו, הם מתאפסים מן הסם כשאתם מתים, ובין היתר יש עוד הרבה מאוד סוגים של חדרים שמביאים לכם בונוסים שונים ומיוחדים, שגם נותנים לכם אופציה לשדרג את החווה המרכזית שלכם, וגם נותנים לכם אופציה להיות חזקים יותר ברן הנוכחי, גם ברנים הבאים, ועוד מלא דברים. החלק הזה מאוד מתחבר לחלק השני, בזה שלדוגמה, אחד מהשדרוגים נותן לכם להקריב את אחד מהמאמינים שלכם בשביל לקבל עוד חיים, ואם אתם מקריבים מישהו שהוא מאוד קרוב אליכם, אז מן הסתם תקבלו יותר חיים. זה מאוד מעניין איך שזה עובד ביחד. יש פה איזה סוג של חיבור מאוד מיוחד. אז חברים, הסיכום. בגדול, קאט הכבשה זה משחק מצוין. לפי דעתי, משהו כמו שני שליש מהמשחק הוא הבנייה והתחזוקה, ושליש הוא הרוגלייט. זה אחד מהדברים שעובדים באמת לטובתו של המשחק, כי בשנייה שנמאס לנו מאחד מהגיימפליי לופס, אנחנו יכולים לזרוק את עצמנו לשני, ואז בשנייה שנחזור, יש לנו את כל הפרוגרשן שקרה בזמן שהיינו בתוך המסעות שלנו. כשאנחנו בתוך המסע שלנו, העולם ממשיך לפעול. אני חושב שבאמת המשחק הזה מצוין, ויש סיבה מאוד טובה שכולם מדברים עליו כרגע. מה שכן, אין בו מספיק גיוון בשביל להשאיר אותי אחרי הפעם הראשונה שהרגתי את הבוס האחר. אבל אם הם יוציאו הרחבה, בוודאות אני אחזור למשחק הזה, מה שאומר שהמשחק הזה הוא מצוין. דרך אגב, יש את המפה במשחק, כמו שאמרתי. במפה הזאת מצד ימין למטה יש פורטל שיש עליו ענן קטן, שמה הולכת להיות הרחבה. אני אומר לכם, שמה הולכת להיות הרחבה, אני מוכן לשים על זה כסף. עוד שנתיים, שלוש, כשהרחבה הזאת תצא, תחזרו לסרטון הזה, תכתבו לי אם צדקתי, טעיתי, כי שמה הולכת להיות הרחבה בוודאות. אז כן, מכל הבחינות אני רוצה להתחיל דירוגים למשחקים שאנחנו עוברים עליהם בצורה כזאת עמוקה. המשחק הזה הוא יהיה המשחק הראשון שאני מדרג אותו, ולפי דעתי מגיע לו 8 שיבולים מתוך 10. זה משחק פסיכי, הסיפור מצוין, אני לא חושב שהוא ייקח את המקום של Binding of Isaac, או אחד מהמשחקים היותר קלאסיים במקום הזה, אבל אני גם לא חושב שהוא מנסה לעשות את זה, כי יש פה רוגלייט מצוין שהגיימפליי לופ שלו עובד בדרך היסטרית שלא חשבתי שהוא יגיע לרמה כזאת. אז זהו זה להפעם חברים, אני סופר מקווה שנהנתם מהקונספט הזה. שוב, אם אהבתם אותו, אני ממש אשמח ללייק ושתשתפו את הסרטון הזה עם כמה שיותר חברים, זה עוזר מאוד. כי אנחנו מנסים לעשות משהו קצת שונה בקהילת הגיימינג בארץ, ואין מה לעשות, בשנייה שעושים משהו שונה, חייבים עזרה לקדם אותו. כי אנחנו רוצים לעשות משהו חדש, ואני באמת חושב שמגיע לנו בישראל סרטונים עמוקים כאלה שמתמקדים כל כך הרבה בתוך משחקים. אז זהו זה להפעם, כמו תמיד, אני הייתי מרשיב עוד. תמיד אתם ועד הפעם הבא. יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם, תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק, בום והשגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב, בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח